מתוך הנחה ש... אנחנו לא מניחים כלום, דלגי. אוקיי. מה השאלה? יקומים מקבילים. מה הייתה? הכל נמצא תמיד, כל הזמן, אין סוף. עכשיו, הפרספקטיבה הזאת שאני רואה אותך. עכשיו, מדויקת הזאת. אני עכשיו אענה לה תשובה הפוכה. נענה לה תשובה אחרת. מה את רוצה? לדעת מי קובע? אין תשובה. אין תשובה. כאילו, מה אכפת לך? בוא נשאל אחרת. מה אכפת לך? אה? אני יודע, אני שואל למה. אני יכול עוד פעם, אפשר לכל שאלה לתת הרבה תשובות. בוא עכשיו תראה עוד תשובה חדשה. את שואלת, מי מחליט ש... מבין אינסוף אפשרות, דווקא אפשרות שאתה עכשיו תהיה מולי. מי מחליט שעכשיו יקרה ככה? מי מחליט שעכשיו אני אעשה ככה? מי מחליט? זה צף עכשיו. אני בסיטואציה הזאת. עכשיו זה צף. מי מעלה את זה? מי מעלה את זה על פני השם? מה אכפת לך? מה אכפת לי? שואלת, לא? תראה, אני מוכן לתת תשובות לאנשים רציניים. תסביר לי למה זה מעניין אותך, אני אתן לך תשובה. אכפת לי. כן, למה? כדי לקפוץ ממצא למצא. תראה לי לדוגמה, לא אכפת. יותר טוב. גם אכפת לי, גם לא אכפת. מה? מה את רוצה? כדי לייעל את עצמי. אז תשאלי, איך אני יכולה לייעל את עצמי? מה אכפת לך? מה אכפת לך? לא, לא, אז תשאלי, איך אני יכולה לייעל את עצמי? אל תשאלי מי מחליט. אז תתחיל את השאלה מההתחלה. התרפיד של השאלה עצמה. איך אני יכולה לייעל את עצמי? אתה מאכפת, רק עברנו למה צריך להעל את עצמך? מה אכפת לך? אל תעל את עצמך. זו אותו תשובה, רק לשאלה אחרת. יש לי הנחת בסיס, אוקיי, יש לי הנחת בסיס. שני מי? אמונה, קוראים לזה אמונה. נכון, יש לי הנחת שיש תכלית. אוקיי, זאת האמונה. לא, אני, יודעת מה? אני אקצין איתך. יש לי אמונה שיש. יש תכלית, נגיד שיש, אז. תכלית להתגלמות. שים לב, שים לב, אני לא שולל את כל האמונות, אני אשאיר את השאלה, אני אשאיר את התכלית. ובכל זאת אני אראה לה שגם אם יש תכלית אין שאלה. זהו, תכלית מסוימת לכל אחד. תבין את הסטרטגיה. לכל אחד שיושב פה יש תכלית. זאת אומרת, אמונת בסיס שלי. ואני מוכן לקבל את זה כאמת מוחלטת, נניח. בסדר, אבל לא יודע. אז מתוך ההנחה הזאת, מתוך ההנחה הזאת, אני שואלת... מתוך ההנחה הזאת, אני שואלת איך להיעל את עצמי. למה? יש תכלית ולא רוצה להיעל את עצמי. מה אכפת לך? אני לדוגמה, אני לדוגמה יודע שיש לי תכלית לחיים. אתה יודע מה היא? לשמור תורה ומצוות. עכשיו איך אני יודע? כי המתת תורה. מי אמר לי שהיה? אבא שלי. מי אמר לו? אבא שלו. מי אמר לו? אבא שלו. 3,000 שנה, אחד אמר לשני שעה, ושאלוהים אמר שיש לי תכלית. אמר, אז מה? ומי אמר את זה לאדם הראשון? לא משנה, אלוהים אמר. לא, לא אדם הראשון, אלוהים התגלה ליהודים, לפני 3,000 שנה, אמר להם, אתם צריכים, יש לכם תכלית בחיים, לא באתם לפה סתם, אתם צריכים לשמור מצוות. נכון? על אלה שאלה... רגע, סניין. ואני אף על פי חיים לא עושה, לא בא להם. אבל לי בא. אז יש לך בעיה, אני יודע. לי בא. אז אני שואל, מה אכפת לך? אז אני, את אומרת שיש לך בעיה, נכון? כן. אני שואל, מה אכפת לך? יש תכלית, לא בא לי לעשות, בא לי לעשות הפוך. לא קרה לך פעם שרצית לבשל משהו ואמרת לא בא לי, בא לי לעשות משהו אחר? נכון, ועכשיו אני דווקא בא לי את זה. דווקא עכשיו בא לי את זה. אז את בבעיה. למה? אני רוצה לייעל את הדווקא הזה. אני עכשיו בדווקא, ואני רוצה לייעל אותו. אני מבינה את מה שאתה אומר. אני עכשיו דווקא את זה. אם אני אנסה להסביר שהיא חושבת שיש לך חיים תכלית, מהצד שיש תכלית... מהצד, זהו. שנייה, אני רגע רוצה להשאיר. בסדר, בסדר. ומהצד שיש תכלית, אז יש צורך להתייעל. בדיוק. כי אם יש תכלית, צריך להשיג את התכלית. אם צריך להשיג את התכלית... זה מה שקרה. כן, כן, רגע. ולכן היא שאלה קודם מי מחליט איך לשנות, כי בעצם ניסתה להבין, כאילו אם אני אבין מי משנה, אז אולי אני אבין איך לשנות את עצמי. זאת הנישה שמעניין אותי. אני בפרספקטיבה עכשיו בתוך בחירה, נאמר שאני, יש לי תכלית, אני רוצה רק להתמקד, אני רוצה להיות רק בנישה הזאת. אני רוצה לייעל את עצמי רק בנקודה הזאת. רגע, אז בוא נתחיל מההתחלה. זה הרצון שלי. בוא נתחיל מההתחלה. הנקודה... מה הבעיה? מההתחלה? הבעיה היא... אין פה בעיה. אני פשוט שואלת, בא לי שאני תייעץ איתך. אני... אין פה בכלל בעיה. רוצה להתייעץ איתי? רוצה להתייעץ איתי? כן. אני אומר שהמצב של איכשהו עכשיו זה טוב מאוד. אני מסכימה איתך. עכשיו, עכשיו. נכון. אז מה השאלה? מקסים, אתה צודק. ועדיין, אני רוצה, יש לי רצון ספציפי מאוד מאוד מדויק,
שאותו אני רוצה להתייעץ איתך. זה אומר שלא הבנתי אותי. אני אסביר, אני אסביר. הבנתי אותך ויש לי עדיין בעצור. אני אומר שלא הבנתי אותי, חכי, אני אסביר לך מה לא הבנתי אותי. אבל אני נהיה כל כך שאני מדבר, אבל אתה לך... לא, אולי כן. אולי? אני אסביר. כשאני אמרתי שהמצב שלך טוב איכשהו, לא התכוונתי הוא טוב איכשהו, כי אם אחר כך יש אבל, זה אומר שפספסת קודם את המשפט. זה שאת חושבת שיש תכלית, ושאת רוצה להתעל, ושאת רוצה להשנות, ושאין לך פתרון, זה עצמו טוב. זה שיש לך שאלה בלי תשובה, זה עצמו טוב. זה עצמו, זה שיש לך שאלה, ואין לך תשובה, זה עצמו טוב. מה רע בזה? בוא תסביר לי את הטוב שלי. רגע, מה רע בזה? לא מצליחה לראות הטוב. אני לא מצליחה להכיל את הטוב בידיעה. רגע, רגע, קודם כל אני מסביר לזה דבר. כשאני אמרתי שהמצב טוב איכשהו, לא התכוונתי להגיד לה, תראי, זה שאין לך כסף זה טוב. אבל מה איכשהו? רגע, רגע, חכי, חכי. לא, אני רוצה להסביר. כשאני אמרתי המצב טוב איכשהו, לא התכוונתי, זה שאין לך כסף זה טוב, ועכשיו תראה מה אתה עושה עם הרצון. לא, זה שאין לך כסף ושאתה רוצה שיהיה לך זה עצמו טוב. זה, כאילו, זה עצמה שאתה בקונפליקט, שאין לך, שאתה רוצה, זה עצמו טוב. תסביר לי את הטוב הזה. רגע, רגע, קודם כל, אם הבנת שזה טוב, הבנתי. אז זה טוב, זה טוב מאוד, גם אין לי, גם אני רוצה. וואלה, סבבה. הנה, זה הכי טוב. גם אין לי וגם אני רוצה, ראיתם איזה טוב. גם אני רוצה את מה, כאילו, אני גם אין לי את זה ואני גם רוצה את זה. לסוף הדרך. זה חוסר תנועה. לא, אבל זה מושלם, זה בפני עצמו, זה בסדר. זה יפה. אני מנסה לומר עוד פעם, אני רק רוצה להסביר עוד פעם. אני שאמרתי שמצבך טוב, התכוונתי לומר, גם זה שיש לך תכלית ואת לא יודעת מה לעשות איתה, ואת רוצה לשנות את זה עצמו טוב. מצוין. בסדר, ואז את אומרת לי, מה השאלה? אז מה התחלה, אז מה השאלה? מה התחלה? אני מסכימה, אני מבינה את מה שאתה אומר ממש, סבבה. מדהים. מה השאלה? ועדיין, אני רוצה את ה... ועדיין אני בסדר, זה בסדר גבוה שאת רוצה. את לא... זה שאת רוצה, זה עצמו בסדר. לרצות, אני רוצה ואין לי. ככה זה, זה. זה עצמו, זה בסדר גבוה. כאילו יש בינם שרעב, ואני אומר, זה שאתה רעב ורוצה לאכול, זה עצמו, המצב הזה טוב. בלי קשר אם תאכל או לא תאכל, אתה יכול לאכול, יכול לא לאכול. אבל זה שאתה רעב ואין לך אוכל, זה השיא של זה. זה נשאר. זה נשאר. זה נשאר. יש סוף צורות. זה אחד מהצורות. יפה. ואז אתה לא מחובר לקו. אתה באוויר. לא, אתה מחובר. אתה רע לך. אתה מאוד מחובר. אתה מאוד מרגיש. אתה בסדר. אתה נכון. אתה מאוד מרגיש. אתה לא מחובר. אז אתה לא מחובר. אז אתה לא מחובר. אז מה הבעיה? תראה, אני רוצה שאל תאמיני לי, אל תפחדי, פה לא מפחדים. אני רוצה שתהי שבעת רצון בשלמות. עד שבאמת יהיה לך טוב, אוקיי? אז תשאלי את זה עוד פעם. כאילו, לא, אל תגידי טוב, אני כוח להתעקש איתו. תתעקשי ואני אתעקש איתך עד שזה יהיה שווה. המצב שאתה אומר שהוא בעצם זה בסדר שיש לי את הרצון וחסר לי את זה. זה עצמו, זה שאת בקונפליקט, זה שרע לך, זה עצמו טוב. יפה. זה מצב, בתחושה שבחוויה שלי, הוא מצב תלוש. זאת אומרת, מה זה אתה, הוא מדהים. הוא הכי מחובר. אתה הכי שלם, אתה שלם עם הכל. גם אפילו שרע לי ושאני רוצה את זה ושאין לי את זה, אפילו ישלם. נכון, אתה אף. נכון. זה לך... מה הבעיה, מה הבעיה? יש בעיה? יפה, אז תחשבי, לא, לא, אז תחשבי, תחשבי, מה את מרגישה, מה הבעיה, מה את מרגישה? חוסר חיפור לקיום. ומה הבעיה בזה? מה הבעיה בזה? כל זאת באוויר. ואיפה הבעיה? אז באוויר, מה לא באוויר? יש מלא ציפורים באוויר. ואני רוצה להיות על הקרקע. דרך אגב, גם הקרקע שלנו, גם הקרקע שלנו, גם מי שנמצא על הקרקע הוא באוויר. כאילו, אם תסתכלי מכדור הארץ טיפה שמאלה, יש חלל, וימינה יש חלל. אנחנו לא רק שאנחנו באוויר, אנחנו אפילו עומדים על הראש, כאילו, אנחנו הפוכים, אתה חייב לדעת לכל, את באוויר, נמצאת באמצע האוויר, באמצע היקום, פתאום כזה זה נקודה, ואת עומדת שם. באמצע, איפה את נמצאת? איפה את עומדת? באוויר. כל הכדור הזה תביש לגמרי. כן, ואתה עצמך עומד באוויר, איפה שלא. אני רוצה את החיבור לך, להקים. למה? לא, לא, בואי נדבר, למה? למה? כי, עוד פעם,
נזרקנו לפה, מה את רוצה? מה אכפת לך מה נזרקנו? זה מה שאני, אני אומרת לך טוב עצמי, נזרקתי לפה, אני רוצה את החיבור לקרקע. לא חלונך, אתה מבין? אני מבין מה את רוצה, אני לא מבין, אוקיי, את רוצה לחיבור לקרקע? אין לך חיבור לקרקע? זה עצמו טוב. זה שאת ממש רוצה חיבור לקרקע ואין לך, זה עצמו מושלם. ככה איך שזה, בדיוק, ככה, אה, לא לגרוע. לא יודע מה, את רוצה להחזיר את החזי, לא רוצה את החזי, אבל זה מושלם עכשיו. עכשיו, קחי את הסלייס הזה של המציאות, איכשהו זה מושלם. לא להוסיף, לא לשנות, לא לגרוע, איך שזה, בדיוק, ככה זה צריך להיות. לא לשנות לי מילה, אני שואלת לשנות שמאלה. ואז מה שאתה רואה זה רק כל פעם מסכים מתחלפים. מי רואה? מי מתחלף? אתה רואה מסכים מתחלפים? אני לא רואה מסכים מתחלפים, לא. איך אני רואה? לא יודע. את בחורה אינטליגנטית. רק... לא, אז בואי נתחיל מההתחלה. תשאלי את השאלה מההתחלה. מה השאלה? מה מציק? אתם מבינים מה אני מנסה להסביר לה? כן. מה את מבינה? אני מבינה שהיא חווה מצב מסוים שהיא לא, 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 לא רוצה. אבל זה טוב כשלעצמו. אבל גם המצב הזה כשלעצמו הוא טוב כמו כל מצב אחר. הוא שווה. הוא שווה. הוא חלק מה, מהאופציות. וזה בדיוק במקום של איזה, בדיוק הצורה הזאת שמשתנה, בין הנעים, לא נעים, טוב, לא טוב. וזה בעצם היכולת להבין בעצם כל האפשרויות שקיימות עדיין בתוכי, בתוכך, ולהבין אותם קיימים בתוכי. זאת אחת מהאופציות, יש בקטלוג רשימה של האופציות, ואת כאלוהים צריכה לעשות סבב על הכל. כי ואת כאלוהים זה הכל, יש את כל הטווח, את כל הזה, את כל הספקטרום. עכשיו, אחת מהאופציות, זה שבן אדם רע לו, שהוא לא רוצה את זה. וזה עצמו, גם זה עצמו צורה. ויש צורה שרע לו וטוב לו עם זה, ויש צורה שרע לו ורע לו עם זה. ויש צורה שרע לו והוא יודע שרע לו, ויש צורה שרע לו והוא לא יודע שרע לו, יש את כל האופציות. זה נכון? זה לא נכון? מה שאני מנסה להסביר, להיות אלוהים, הכוונה להיות מחוץ לזה. אתה רוצה, שאתה רוצה לאכול, תאכל. אתה לא רוצה לאכול, אל תאכל. אתה רעב. כאילו, למרות שכשאמרתי, אתה רוצה לאכול, תאכל, אתה לא רוצה לאכול, אל תאכל, זה בכל מקרה ככה. גם אולי הייתי אומר את זה, אם אתה רוצה לאכול, תאכל, אתה לא רוצה לאכול, אתה לא אוכל. כאילו, לא הוספתי בזה שום דבר על החוקיות הקיימת. ואם לא הייתי אומר את זה, אז מה, אם היית רוצה לאכול, היית אוכל? מה אני אומר? אתה רוצה לאכול, תאכל. לא רוצה לאכול, אל תאכל, אבל תהיה מחוץ לזה. זאת אומרת, אם אני רעב זה טוב, ואם אני שבע זה טוב, ואם אני רוצה לאכול ולא בא לי על זה שאני רוצה לאכול.